יש לנו הפתעה הלילה. יונתן רוזל, איפה אתה? אז ערב טוב לכולם, באמת זה אירוע מאוד מרגש, גם בזמן מאוד מרגש. והשיר הזה, מילים מתוך ההגדה של פסח, arranged by Yonatan himself. ושינו ולא נו שלא יכול בלבות ומעדות עלינו לך ושינו ומעד עלינו לך ושינו והיא שעמד על אבותינו והיא שעמד על אבותינו ולא Yeah.
רבה, יונתן עוזר.